כשהעם נקרא לתורן, אז הרב רבינו גורן על ראשו חבש את כובע הפלדה, עם שופר ועם כפותה, הוא מיהר אל הדקותה, ולחם גם בסיני גם ביהודה. עם שופר ועם כפותה, הוא מיהר אל הדקותה, ולחם גם בסיני גם ביהודה. ביום ב' נשא תפילות אל המקדש על יד הכותל, ביום ג' כבר נקרא אל השפלה. לא הספיק לגמור בעזה, המכונית שלו כבר זזה לטהר את מערת המכפלה. לא הספיק לגמור בעזה, המכונית שלו כבר זזה לטהר את מערת המכפלה. ומשם מיהר רבנו אל משכן רחל אמנו, זיכרונה יגן עלינו עדי עד. לא אמר שלום עליכם, כבר קראו לו לבית לחם, כי רבנו גורן יש פה רק אחד. לא אמר שלום עליכם, כבר קראו לו לבית לחם, כי רבנו גורן יש פה רק אחד. בחצות היה צריך להגיע ליריחו, להפיל את חומותיה בשופר, אך מסנטה קטרינה במברג באו להצילנה, אז הוא טס בהליקופטר אל המדבר. אך מסנטה קטרינה במברג באו להצילנה, אז הוא טס בהליקופטר אל המדבר. ואחריו בעל אופנוע במקרה צלם קולנוע, שדהר אחריו באש ובשוחות. וישנם אומרים שצהל לא המשיך לכבוש אף שעל, כי הרב פשוט נפל מן הכוחות. וישנם אומרים שצהל לא המשיך לכבוש אף שעל, כי הרב פשוט נפל מן הכוחות.